מה המצב בני אנוש? תגידו, אתם מכירים את זה שאתם קמים לפעמים בבוקר, ויש לכם מין עגבנייה, ואחרי זה יש לכם מין מלפפון, ואחרי זה מין חציל, ואחרי זה מין קישו, ועגבנייה מתחברת לעגבנייה, וחציל לחציל, וקישו לקישו, ובצל לבצל. מכירים את זה? ואז נהיה לך מין כזה, וזז, נהיה לך כזה רעש, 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 ואז פתאום נהיה... אז זה המצב שאני נמצא בו עכשיו. אוי,